שנייה. ארגמן, בואי שבי רגע לפה. תודה. הנה היא יורדת פה. הנה, המצלמה יותר ככה מכוונת. יש את המצלמה העליונה. יש את המצלמה העליונה. במצלמה העליונה אתה לא רואה את הקטע הזה. אתה רואה מבחוץ? אתה רואה אותה יורדת, כן. ראית את ההורים מבחוץ? כן, רואים אותה. לא יודע, זה לא הסתכלתי. הנה. לא, אבל הוא אמר שהיא ירדה ברגל, היא לא בעיה. רוצים לראות מהכיכר. היא מחוסן? ויצמן? מי אמר את זה? בנצי פה. הוא אומר ירוקה. ירוקה. אמרתי לך, ראית אותה? ירוקה. לא דיברתי עם מי שהיה שומר, מה הוא יגיד? אני לא יודע, לא ירוקה. אתה רואה איך שהוא מתרחק ממנה? הנה, עם תעודת זהות ירוקה, חבר'ה. הם צודקים. אוקיי, ותראי, תראה מוציאה. היא מוציאה את הסכין מהתיק? כן? כן, מהתיק. יימח שמה וזכרה.